ככה, העמוד הזה מגיע לכאן. החדר זבל מגיע לכאן. מפה, בבקשה, בואו לכאן בבקשה. כאן יש לנו חור בעומק של, הנה, בדיוק בעומק הזה. רק שנייה, נדליק את האור. אתם רואים עד איפה זה נכנס? אז פה צריך לעשות תיקון לבריכה. זה העומק לפחות 25 סנטים. יש לסדר פה את כל הבלצ'יק, אסור שזה יהיה ככה, כל זה בקריסה. כל החולות האלה זה בגלל שיש לכם קריסות לקו. עכשיו אנחנו מתחילים את הצילום. הצילום של הקו הזה הוא בא מאיפה שהראיתי, והוא בא לכאן, מפה לפה, לבריכה הזאת, ומהבריכה הזאת זה לקו שכבר צילמנו אותו בפרק הראשון. זה כבר צולם בפרק הראשון. אנחנו מצלמים עכשיו עד לכאן. קו אסבסט, קו לא הכי חלק בעולם. הגענו לבריכה הראשונה. בואי תהיה אביב. כן. יופי, נמשיך בבריכה השנייה. בוא אביב. כן. תעצור רגע את הסרטון. הנה לייב. עד לבריכה האחרונה. יופי, הגענו לבריכה האחרונה. אתה יכול עכשיו לעצור את הצילום. התחלתי.